אני יכולה עכשיו לראות את עצמי בתור תמונה יושבת בבית, חושבת על איזה בחורה שראיתי היום ושאני כבר שמה לי עין כבר איזה 3 חודשים טובים ושאני רק מתה לבוא ולהגיד לה על זה משהו, ואני יודעת שאני לא יכולה גם לה לבוא ולהגיד את זה וגם לא יכולה אני להגיד את זה לעצמי. הייתי רוצה לצאת מפה. אלונה שחורי הייתה בת 13 כשגילתה שהיא נמשכת לבנות. את השנים הבאות היא זוכרת כמאבק בלתי פוסק. זה הגיע אצלך לפעמים למחשבות באמת אובדניות? כן. הבלבול אצלי הגיעו על השיאים, כלומר הפשוט ייאוש והפשוט דיכאון הגיעו אצלי למקומות מאוד מאוד גבוהים. זה גם היה יכול להגיע לרמות כאלה. אחד מתוך 3 ניסיונות התאבדות של בני נוער הם על רקע נטייה מינית. עם זאת, קשה לומר שהארגונים שפועלים עם הנוער ההומו-לסבי מופתעים מנתון זה. הומו זה כללה, כשהכללה הזאת נזרקת בחלל האוויר והמורה נמצאת שם, היא נבוכה והיא מתכופפת, והיא מעבירה בדיוק את המסר הזה לתלמיד שעוד לא יודע בכלל שהוא הומו. אבל הוא כבר יודע שהומו זה משהו שגורם למבוכה ובושה. אחוז מאוד גבוה מהנערים והנערות בעברם, לפני שהם הגיעו לבית דרור, ציינו או דיווחו שהם ניסו לפגוע בעצמם לפחות פעם אחת אם לא יותר. ובתוך המקום, בבית דרור, אנחנו מתמודדים הרבה מאוד פעמים עם אמירות אובדניות ועם תחושות מאוד מאוד קשות, תחושות שאין עתיד ולאן פנינו, ואם ההורים לא רוצים, אז מה זה אומר? היום בגיל 19, אלונה יכולה לומר שהסיוט מאחוריה. היא הפכה לפעילה בקהילה הומו-לסבית ויושבת ראש תנועת הנוער הגאי הצבעים שלנו. זה לא משהו זמני, וזה לא משהו שעכשיו הולך לעבור, וגם אני אהיה 100 גברים, זה לא יעזור לי. ההתמודדות נבעה מתוך זה. הבעיה הזאת מתחילה מהעובדה שבמערכת החינוך, במערכת שבה בני נוער גדלים, אין מודלים חיוביים של הומואים ולסביות. האחריות בהתאם מוטלת גם היא על המערכת החינוכית. המערכת החינוכית מחויבת להוציא את הנושא לדיון פתוח, נקי, חופשי, בתוך בתי הספר. זה נורא דומה שצריכה להדליק לנו לכל החברה שלנו, שאולי אם תהיה לנו חברה קצת יותר סובלנית וקצת יותר פתוחה, אולי המצב יהיה שונה, כי עד כמה שבאמת הבן אדם בלגן עם עצמו, החברה והתפיסה שלה לזה מוסיפה לזה משקל כבד מאוד. אפשר כבר להרגיש זרמים דרך.